שלום נראה לי לידידי עכשיו. אושפיז, מה שלומך? אהלן, הכל טוב, איזה כיף לראות אותך. שמע, ברוך הבא לשרשרת גברים. שרשרת גברים זה שרשרת, אתה יודע, אנחנו גברים יכולים לעשות הכל. יכולים לחזור להיות ילדים, כי זה הרבה פעמים קורה לנו. אנחנו אוהבים משחקים, הם רק משתנים עם השנים. ואתה גם עושה מעגלי גברים, אז בכלל הולך להיות מרתק איתך. אז בוא תספר קצת על עצמך. נשמע מי זה משה אושפיז. היי, בכיף. משה אושפיז מתל אביב, אבא לשלוש בנות בוגרות כבר. לפני בערך 6.5 שנים חזרתי לישראל, אחרי שהייתי 16 שנים בחו"ל. אמ, אני היום, בעשור האחרון, נמצא בקריירה השלישית שלי, שהיא טיפול רגשי ובניית חוסן ואימון והנחיית קבוצות וגם הוראה. עובד עם אנשים אחד על אחד בקליניקה שלי, ואני גם מנחה קבוצות, מעגלי גברים ומעגלי שיח בכלל, מלמד קורסים בהתפתחות אישית, בין היתר בארגון המורים, מיינדפולנס, קואוצ'ינג אני מלמד, וגם NLP. אני חבר מייסד במיזם החברתי גברים נפגשים לשם שינוי, שנמצא בפריסה ארצית מ-2017. אנחנו עושים מעגלי גברים פתוחים, שזה פורמט אחר, באמת ברחבי הארץ. אני באזור תל אביב, ואני כמובן עושה מעגלי שיח לגברים, מעגלים תהליכים, שזה שנמשך מינימום 12 שבועות ויכול גם להימשך עד שנה. יש לי קבוצה קבועה בימי שלישי בערב בין 8 ל-10. זה מה שאני עושה. אתה אומר, זה מה שאני רוני? עושה, כאילו זה, אתה יודע, כאילו אתה מגיע לאיזה עבודה, שם כרטיס והולך, היה פה הרבה הרבה הרבה. אמרת זה מה לי תציג, אז הצגתי. כן, וגילוי נאות הכרנו מעולם הלוגותרפיה, שזו מילה שעוד לא הנחחת פה. נכון, נכון. כל מיני הכשרות יש לי 2 מאסטרים בינלאומיים, אחד בתחום של Innovation Management, ניהול חדשנות מאירופה, מהאוניברסיטה הטכנית, ויש לי עוד מאסטר בינלאומי בתחום של ניהול עיצוב. בעברי הייתי גם מרצה בבצלאל, בשנקר, מכלל המינהל, הדסה. אז יש לי גם רקע אקדמי עשיר, ובנוסף רקע טיפולי, כל מיני הכשרות, אם זה טיפול נרטיבי ולוגותרפיה וגשטלט ומסע של ברנדון בייס ו-NLP כמובן. אז אני משלב את הכל. אני מסתכל על עצמי מטפל אינטגרטיבי שמשלב גישות שונות בטיפול אחד על אחד, כאשר הגישה שלי היא גישה מאוד פרגמטית, יצירת חוסן או בניית חוסן לאנשים, כאשר אני כמובן לא מנדב, לא נותן, לא מייעץ לאנשים, אומר להם מה לעשות, אלא שואל אותם שאלות עוצמה או שאלות עומק, כדי לעזור להם להבין את עצמם יותר טוב ולהבין מה נכון להם בחיים שלהם. אותו הדבר אני עושה את זה עם גברים, ובכלל הסיפור שלי עם גברים התחיל לאחר הגירושים שלי שקרו בגרמניה, בתקופה שגרתי בגרמניה. לא אמרתי, הייתי 16 שנים באירופה, חייתי ב4 מדינות, ותוך כדי החיים שלי שם, אז לצערי הרב הנישואים שלי התפרקו, ועברתי תהליך של בנייה מחדש של עצמי בעקבות הדבר הזה, האסון האישי המשפחתי שקרה לי. ככה אני מסתכל על זה, הייתי פשוט מפורק, וזה לקח אותי למקום אחר של איך אני בונה את עצמי מחדש. וכשעשיתי את כל התהליך הזה, ושם הייתה גם ההסבה שלי לכיוון של טיפול וגם אימון, אז הבנתי שלא רק אני סובל, יש גם עוד הרבה מאוד גברים שסובלים וכואבים ולא יודעים לדבר את הכאב שלהם ושומרים, והחלטתי ללכת לכיוון הזה, לעזור להם, וככה גם הצטרפתי, בניתי יחד עם אבי ארטוב מירושלים ועוד כמה חברים, ייסדנו את המיזם גברים נפגשים לשם שינוי. עבדתי בתור מטפל בעמותת לצידכם וגברים למען צדק ועוד כל מיני עמותות. אני גם עובד עם עולים חדשים, תקווה של Keep Olim in Israel. אז אני עושה הרבה מאוד דברים עם גברים, למען גברים ובין גברים, כמו שאני אומר לזה, קורא לזה ככה. כן, רבים מאיתנו יוצאים למסע שלנו, להמשך המסע שלנו, מתוך מסע הגיבור האישי שלנו.
אנחנו עוברים את מה שאנחנו עוברים, ואת האתגרים, ואת ההתמודדויות, ואת הדברים, במסע הגיבור האישי שלנו, ועם התובנות האלה, מדי פעם אנחנו מבקשים לצאת לעולם, כי אנחנו חושבים שגם אחרים יוכלו להסתייע בהם. אני מניח שהתקופה הזאת שהשיחה מנוהלת, אתה יודע, אנחנו יום אחרי התאריך הרשמי של חצי שנה למלחמה, לא תקופה רגילה, אנחנו לא חווים במדינה הזאת תקופה רגילה, ואם יורשה לי לומר גם, כל העולם הזה, רובו הגדול נמצא בטלטלה לא פשוטה. אתה חווה דברים מהסוג הזה, כלומר, מגיעים אליך היום בעקבות המצב? בהחלט היה, גם אנחנו עשינו מעגלי גברים במסגרת המיזם שלנו, גברים נפגשים לשם שינוי, אז הצענו מספר מעגלי גברים במהלך היום, תוך כדי העצימות הגבוהה של הלחימה,